רוח סתיו, ריקוד זוגות. ולס פתוח לפנים, הבן בשמאל, הבת, רגע, סליחה, מאוד מפריע לי שם בצד. תודה. מההתחלה. רוח סתיו, ריקוד זוגות. הבן בשמאל, בת בימין, במקצב שלושה רבעים, ולס פתוח. פתוח, שתיים, שלוש, החלף מקומות, הבת מתחת יד ימין של הבן. ולס פתוח, צד שני, החלף מקומות, עד למצב של פנים מול פנים, בין הגב למרכז המעגל. אחת, שתיים, הנף רגל, וירידה, אחת, שהייה, שלוש. הבן מסתובב פנימה לשמאל, הבת ימינה החוצה. אחת, שיוף, שלוש, סיבוב שלם, שלוש. כל הקטע הזה נרקד פעמיים. שלוש ו... פתוח, שתיים, שלוש, החלף מקום. פתוח, שתיים, שלוש, החלף מקום. פנים מול פנים, הנף, אחת, שהייה, שלוש. אחת, דרוך, אחת, דרוך, שלוש. פעמיים. חלק ב', הבן שמאלה פנימה באלכסון, הבת ימינה החוצה באלכסון. פתח לאחור שלוש, קדימה לאחור שלוש, דריכה על חיצונית, דריכה בעיטה בפנימית וימין פנימית לפנים ולאחור. כל הקטע, דריכה שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. בספרה שש, פנים מול פנים, אחיזת יד ימין ויד ימין, בין הגב למרכז המעגל. מתחילים לנוע דו סידו, הבן בשמאל, בת ימין, אחת, בשתיים, הבן מחליף ידיים מימין לשמאל, ומסובב את הבת ימינה ביד שמאל שלו, אחת, ומוציא אותה החוצה כשהוא נכנס פנימה. שוב, שלוש, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, פתוח. עוד פעם כל הקטע מההתחלה, חלק ב', פתוח, שתיים, שלוש, קדימה, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, אחת, פנים מול פנים, החלף מקומות, שלוש, סובב את הבת, שני ולסים, ותחילת הריקוד. רוח סתיו.